אנחנו עושים לחץ צבאי בצורות שונות. מה שעושים ברפיח שונה ממה שאתם עושים פה. מה שאתם עושים פה שונה ממה שקורה כרגע בשג'עיה, או במשימה עצמה של המסדרון, או במרחב ההבטחה לאורך הגבול. מה המכנה המשותף בין המקומות השונים? המכנה המשותף הוא נחישות. המכנה המשותף הוא באמת בדרך מאוד איכותית שעושים את הדברים האלה. ובסופו של דבר אנחנו הולכים במשימות גם להשמיד כמה שיותר תשתיות, להרוג כמה שיותר פעילי חמאס, להרוג כמה שיותר מפקדים. בסוף זה מוריד את היכולות של חמאס, מאפשר לנו להתקדם עם ההישגים, מאפשר לנו לממש משימה מאוד חשובה. לחץ, אנחנו לא נפסיק, גם להשבת החטיפים. ולכן כל הדברים האלה, תסבירו לאנשים, אין פה לא דשדוש ולא עמידה במקום, אתם מביאים הישגים מאוד חשובים כל יום. אנחנו מתכננים קדימה גרף ארוך, שמחפש הזדמנויות גם על בכירים, גם על תשתיות, גם על פעילים, ואנחנו עושים את זה באמת בכל מיני שיטות.